כן, הלא יאמן, קורה בציון כ-30 שנה לכוכב השחר. אתמול רק בערב היה הכנס, ועכשיו רדיו יישובי, שבת יישובית מחר, והמעלות מגיעות למעלות שככל הנראה לא היו כמותם מאז הקמת כוכב השחר. במד אנחנו רואים כ-40 מעלות כאן בכוכב השחר. חכו לי כאן, רק שנייה, חכו לי. השמש קופחת, אני פשוט, זה אפשר להכין חביתה, אני חושב, בצורה מצוינת. כ-40 מעלות כאן בכוכב השחר בצל, אני לא מתאר לעצמי כמה יש בשמש, אולי 50, אולי 60, זה חום שלא היה זכור כמותו, מאז הקמת כוכב השחר ככל הנראה. זה משהו לא יאמן, אנחנו בקושי מסוגלים להיות בחוץ עכשיו. אתם עוד 20 שנה תסתכלו על זה, לא תבינו איך היה כל כך חם, כ-40 מעלות כאן בכוכב השחר, משהו לא יאמן. ככל הנראה, עוד שעה או שעתיים יימדדו כ-50 מעלות, ויהיו כ-50 מעלות בצפון ים המלח ובבקעת הירדן. זה גל חום כבד, זה הקיץ ככל הנראה החם ביותר מאז מבריאת העולם, משהו לא יאמן. כן, באוטו של אבא רשום 41, אז המעלות כאן הם בין 40 ל-41 בכוכב השחר, משהו לא יאמן. טוב, אז להתראות לכם, בעזרת השם ניפגש רק עוד חודשיים, כבר אומרים ברך עלינו. פחות מחודשיים אומרים ברך עלינו, לא יאומן, אך מסתבר. אז אך, זה הנכון. תחשבו שעומדים לרדת, כי בשביל חורף, ממוצע של חורף זה 15 מעלות, אז תחשבו שצריך לרדת 25 מעלות לא חודשיים כדי לחורף. עכשיו כ-40 מעלות, להתראות לכם. קיץ שמח וחמים.